תודה רבה לדוקטור גיא ברכה. כמו שאתם מבינים, מלאכתו של יושב הראש במושב הזה היא קלה. יש מרצים ממושמעים, כל אחד הכין את מסגרת הזמן, ובהחלט נותן לי נינוחות לנהל את המושב החשוב הזה. שמחה עכשיו פותח פרספקטיבות לכל מה שקרה בעולם הערבי. נראה לי שזה נושא שתפס יותר ויותר תאוצה ב-10-15 שנים האחרונות. הרצאת הסיום של המושב הזה עוסקת בעצם בגילוי חדש, נדמה לי שמובא פה בפעם הראשונה, אומנם בשביל הזיכרון ביקשתי, ואני מודה לשני האנשים שמיד ידברו על ההסכמה שלהם לשתף פעולה, ואנחנו נפרסם בפעם הראשונה את החשיפה של יומן שנכתב במחנה ג'אדו בלוב. עד כמה שאני יודע, זה פעם ראשונה שיש לנו חומר כתוב ממש שנכתב במחנה עצמו, בכלל לגלות יומנים מתקופת מלחמת העולם השנייה בצפון אפריקה, זה דבר חדש. גם פה במסגרת העבודה שלנו בפרויקט גילינו מספר יומנים, אני חושב שזה בהחלט נותן גם פן וזווית אחרת לחלוטין. ואני מזמין לצורך כך את העיתונאי, את שלמה אברמוביץ' ואת מר שמעון דורון, שאביו היה מחבר היומן. שמעון דורון הוא יושב ראש הארגון העולמי של יהודי לוב בארץ, והם ידברו על פילוח וחשיפת יומנו האישי של יוסף דדוש ממחנה הריכוז בג'אדו. שלמה, בבקשה. לאחר מכן יהיה לנו גם קצת זמן לשאלות ותשובות. שלום לכולם, תודה לפרופסור סעדון שהזמין אותי בתוך שרשבת הפרופסורים והדוקטורים שמופיעה כאן היום. יש מקום גם לבוגר תואר ראשון בעבודה סוציאלית. אני עסקתי רוב שנותיי כעיתונאי חוקר בידיעות אחרונות, ואיכשהו הנושא הזה של אם רוצים לספר סיפור צריך לעבוד קשה בשביל זה, רודף אחריי גם כאשר אני עוסק בסיפורים שקשורים לשואה. ספר קודם שלי וסרט קודם שלי ממשיכו כשנתיים, וגם במקרה הזה רצינו לספר את סיפור ג'אדו, ופתאום התברר שלפענח יומן זה לא דבר כל כך פשוט. אז בגדול, לפני כעשור כתבתי ספר ראשון על יהדות לוב במלחמת העולם השנייה, אז שם נחשפתי לנושא של גירוש יהודי לוב חלקם לטוניסיה, וגם שם נחשפתי גם להתכתבות. אפרופו הנושא שאתם מדברים עליו, הנושא של חוקים ושל חוקי הגזע ושל התייחסות של האיטלקים ליהודים, נחשפתי לפערים בין האיטלקים לבין הגרמנים, כאשר הגרמנים נוזפים באיטלקים על כך שהם לא משמידים את היהודים או לא עושים שום דבר כדי לקדם את ההשמדה שלהם, והאיטלקים מסבירים באופן מאוד מאוד ברור שזה לא ייתכן כרגע להשמיד את היהודים, משום שהיהודים אוחזים בכל עמדות המפתח הכלכליות, הפיננסיות והתעשייתיות ובנמלי הים של לוב, ואם הם ישמידו אותם, אז בעצם המדינה תתמוטט, ולכן הם דוחים לעת עתה את העניין. עכשיו עוד מעט נחזור לנושא הזה של החוקים ושל ההבדלים בין הגרמנים לאיטלקים. בגדול, כשנודע, כשהחלטנו שעושים איזשהו ספר על הנושא של מחנה ג'אדו, היו הרבה מאוד עדויות, יש אנשים שהעידו. אני רק חייב להגיד שגם נושא של עדויות בעל פה של יוצאי ג'אדו וניצולי ג'אדו ובכלל אנשי לוב על השואה, זה לא הדבר קל בעניין של מה בכך. רבים רבים מבין יהודי לוב במשך שנים רבות לא האמינו שיש להם בכלל זכות לדבר על היותם ניצולי שואה או כאלה שחוו את השואה במלחמת העולם השנייה.
בבתי הספר לימדו אותם על שואת יהודי אירופה, זה חוזר על עצמו בהרבה מאוד מהעדויות, שאנשים מספרים כמה זמן לקח להם עד שהם יצאו מהארון והתחילו לספר את הסיפור, ולכן המידע היה מאוד חלקי, מה גם שבשונה נניח מכל מיני סיפורים שקרו באירופה וגטאות ובמחנות השמדה, שיש שם פה ושם צילומים ואיזה שהם תיעודים, במקרה של ג'אדו, כל מה שהיה לאורך כל הזמן, אוקיי, אז מה שהיה כל הזמן זאת התמונה הזאת של מחנה ג'אדו, אבל זו תמונה מאוחרת של המבנים, תמונה מאוד מאוד סטרילית, לא, בעצם לא מלמדת שום דבר, ובעצם מכל התיעוד הגדול של ג'אדו היו רק עדויות בעל פה, והצילום הזה שהוא ככה קצת מחמיץ את העניין, כי הוא מראה קצת כמה בתים באמצע המדבר, ואז נודע שיש יומן שכתב אביו של שמעון שיושב כאן איתנו וידבר מיד אחריי, והבעיה הייתה שא' הוא כתוב באיטלקית, א' הוא כתוב באיטלקית, וב' כתוב באיטלקית בכתב יד מחובר, וג' הוא כתוב בעיפרון, ברוב חלקו, על נייר סופה גס, מה שאומר שבמשך 6.5 עשורים, או 7 עשורים, הכתב הזה הלך ודהה, הלך והפך להיות עוד יותר, אוקיי, הלך ודהה, הלך והפך להיות יותר ויותר בלתי קרי. בנוסף לזה ראינו שהאיטלקית היא האיטלקית של גם עם דוברי איטלקית ותיקים שיודעים לקרוא כתב יד מחובר, לא תמיד הצליחו לעקוב אחרי כל המילים או לחבר בין משפטים שנעלמו בתוך ה... מה שנקרא, נספקו בתוך הדף או חטפו כתמים של חלודה או דברים כאלה, ולכן מלאכת הפינוח התעכבה במשך כמעט 3 שנים. ובסופו של דבר איתרנו באוניברסיטת בר אילן את דוקטור יעקב לטס, שהוא גם חוקר היסטורי וגם דובר השפה האיטלקית וחוקר את השפה האיטלקית, והוא זה שהצליח לפענח את היומן הזה בצורה יפה. היא לא זזה משום מה, ואני אעשה את זה, אני רגיל שמוצא בו תוגדות בדרך כלל. אני אראה איזה כנראה נדונו פה ביום הזה למצגות שלא עובדות איכשהו. אני אקדיש את זה עוד שנייה כי זה חשוב שתראו את הדברים, אז עד שפרופסור סעדון יטפל בזה אני אמשיך ואומר שהתרגום בשלב ראשון היה קודם כל מאיטלקית לאיטלקית. כלומר, לקחת את כתב היד המאוד מאוד מטושטש הזה ולהפוך אותו לאיזשהו קובץ וורד דיגיטלי, נוסח עידן הדיגיטלי, וזו הייתה מלאכה מאוד מאוד קשה ומסובכת. ואחרי, טוב, זה עוד נקדם עוד קצת, זהו. אז בסופו של דבר, מה שאתם רואים כאן, זה רואים, לא יודע למה, זה מראה תמונה חלקית, וגם כן מנפלאות המצגות כאן. הנה, בסדר, אז בגדול, אתם רואים שגם כתב היד, הוא נעלם בתוך הדף, ומישהו ממש עבר עם איזשהו עט על העיפרון כדי למצוא את המילים שכתוב פה, יומן 42 זיכרונות מחנה ריכוז בג'אדו. והתהליך הזה לא היה קל ולא היה פשוט. אחרי שגמרנו לתרגם אותו מאיטלקית לאיטלקית, היה צריך גם לחפש את כל החלקים, לא בטוח שכל הדפים ישנם, זה מחברת מתפרקת כזאת, ובוא נגיד כל פיסת מידע שהצלחנו לתרגם, אז היינו אסירי תודה כך. אתם רואים פה כבר את השלב של התרגום לאיטלקית בקובץ וורד, הרבה מילים חסרות, הרבה מילים לא ברורות, וכאן אתם רואים כבר קטע מהפענוח של הטקסט לעברית, וגם היינו צריכים מה שנקרא מעבר לתרגום
גם לשדר את העברית בצורה כדי שהקורא של היום, ובטח אנחנו רוצים שדורות צעירים יקראו את זה, יבינו מה כתוב. וכאן בחרתי קטע קטן מתוך התיאור של המזון בתוך המחנה, כפי שמנות המזון, כפי שיוסף דדוש, באומץ רב אגב, חייבים לציין, ישב וכתב יום יום בסתר, מתארים שם המקרים שתינוקות בוכים בלילה, וצריך להחביא אותם בתוך פיילוט, כדי שהשומרים הנאצים לא ישמעו את כל הבכי ויעשו איזושהי פרובוקציה. הייתה שעת סגירת אורות שאסור היה לעשות בו שום דבר, ובשעות האלה יוסף ישב ותיעד את מה שקרה במחנה. זה צוהר מרתק, משום שהוא מטפל בדברים הכי פשוטים והכי יומיומיים, כמו למשל, כמו שאתם רואים פה, המזון, כמו למשל סידורי הקבורה, כשאנשים נפטרו, איך היו קוברים אותם, נושא של הצגות שהם עשו כדי לשעשע את הילדים המבועלים ולשמור להם על איזושהי שגרת חיים וכולי וכולי. מהבחינה הזאת היומן עשה עבודה מדהימה. מה שעשינו דבר נוסף, ואני רוצה לספר לכם כאן בקצת טיפונת להרחיב שני משפטים, פנינו באמצעות הפייסבוק לבני הקהילה וביקשנו סיוע. אני אוכל לומר לכם, כמי שרבים פה עוסקים בחקר השואה ובחקר היסטורי של שנים רבות אחורה, שהפייסבוק הוא כלי נפלא לבצע בו, בעזרתו, תחקירים. לפני מספר שנים אני חקרתי פרשה על קבוצת פרטיזנים שפעלה בגליציה בפולין. לא היה כמעט שום מידע לדבר על היחידה הזאת, והידוע שהם הצילו יהודים רבים בעיירה בשם בורשוב. אני פרסמתי את הסיפור הזה בפייסבוק. כתוצאה מהפרסום הזה הגיעו מידעים מ5 יבשות, מ27 מדינות ב9 שפות, ונעשה מחקר שחשף סיפור שלא היה ידוע עד אותו רגע בשום שלב. גם פה החשיפה בפייסבוק עשתה איזושהי עבודה מסוימת בחלק מהאנשים, שמה שנקרא, לא דיברו עד אותו רגע, נאותו לדבר ותרמו לספר. מספר לכם עוד קוריוז אחד, ובזה אני אסיים את חלקי. תוך כדי שאני מנסה לפענח את היומן של יוסף דדוש, כתבתי ספר נוסף, ביוגרפי ולא היסטורי, על אדם בשם משולם ריקליס, שהיה מעשירי היהודים בעולם אי פעם, הוא חי עדיין בישראל בגיל 95, ונתקלנו בסוגיה אם יש צילומים מג'אדו או אין צילומים מג'אדו. ולא ידעתי אם יש סיכוי אי פעם שיהיו צילומים מג'אדו. ואז תוך כדי הרעיון עם ריקליס, שבכלל הוא גדל בתל אביב ובגימנסיה הרצליה והוא ממוצא אשכנזי, הוא מספר לי שהוא היה נהגו של הרב אפרים אורבך, שהיה הרב של יהודים בצבא הבריטי, ושהם בין יתר המשימות שלהם נסעו במדבריות צפון אפריקה ממקום למקום, ויום אחד, באחד הימים הם הגיעו גם לג'אדו. אז פה אתם רואים צילום של בחור שיש ויכוח שלם, אבל אני אומר שזה הוא, משום שהוא דומה שתי טיפות מים לתמונות שלנו של ריקליס מגיל 18, והוא מספר איך הם הגיעו לג'אדו. ואנחנו מדברים פה על מפגש שהוא פה מתאר חלק קטן ממנו, של במחנה הריכוז ג'אדו מצאנו עשרות יהודים חולי טיפוס שנותרו שם בתנאי צפיפות ומחסור. הם קמו לקראתנו בכוחות אחרונים והיו מאושרים לראות אותנו, לגעת במכונית הצבאית שמצויר עליהם מגן דוד, לפגוש רב לובש מדים וחייל יהודי מארץ ישראל חוגר אקדח למותנם. אז ככה איכשהו יצא לי שהתחברו זה בזה שני ספרים שאין להם, אין ביניהם קשר בכלל, אבל איכשהו הם התחברו זה בזה. ומה שיותר מעניין לנו ולכם כחוקרים זה שהרב אורבך היה צלם אובססיבי במלחמת העולם השנייה, הוא צילם כל הזמן. בספר שלו, יש לו ספר יומן שהוא פרסם, יש שם הרבה צילומים, גם צילומים כאלה של כל מיני דודג'ים כאלה שנוסעים במדבר. ואנחנו כרגע בתהליך של לפתוח את הארגזים הרבים שהוא השאיר אחריו, ואני מקווה שבאחד מהארגזים האלה אנחנו נמצא גם צילומים בג'אדו. אני לא מעריך
בתוך האובססיה שלו של צילומים שהייתה ממש בולטת, ושהוא חזר על זה בכל מקום לאורך כל המדבר, וגם אחר כך במעבר לאיטליה, אני לא מאמין שבג'אדה הוא ויתר על המצלמה, ואנחנו מקווים מאוד שזה יצליח. לפני שאני מעביר את הרשות דיבור לשימון, אני רוצה להגיד, אפרופו מה שדיברתם כל הזמן פה, איטלקים, גרמנים, בחוקי הגזע, להבין בתוך איזה מציאות התקיים מחנה ג'אדו. ג'אדו בעצם היה מחנה ריכוז שהיה סוג של מחנה מעבר. בתוכנית המקומית הוא היה אמור, בסופו של דבר, כל היהודים היו אמורים לעבור לאיטליה ומשם להשמדה, אבל איכשהו האיטלקים מתעכבים. אני אקריא לכם פה איזשהו קטע קצר מתוך מסמך, מברק, מ-43, שהגרמנים כל הזמן נוזפים באיטלקים על כך שהם לא מיישמים את חוקי הגזע עד כדי השמדה, והוא כותב לו, כאן, העמדה הרשמית האיטלקית ביחס לשאלה בדרך הטיפול ביהודים חורגת במידה רבה מזו הגרמנית, בעוד שאנחנו זיהינו את היהדות כמחלה, הפושטת כבגופה של אומה כדי לפרקו, ומנסה למנוע תהימה חידוש של אירופה, סבורה עדיין הממשלה האיטלקית שביכולתה לטפל ביהודים טיפול אינדיבידואלי, כך שהיא מעדיפה יהודים בודדים וקבוצות של יהודים על פני אחרים. הממשלה האיטלקית מתערבת גם בחו"ל לטובת יהודים שנתינותם איטלקית. פה זה מכתב ארוך, אבל הוא מסיים במשפט נוסף שהוא אומר, ברצוני להצביע בהקשר זה על הסכנה הנוראה ומשמעותה הנובעת מנוכחותם של יהודים בכל מקום בו הם חיים. סכנה זו אינה גדולה, במיוחד באזורים חשובים מבחינה פוליטית ובכל האזורים שלגביהם קיימים אינטרסים צבאיים. אז אתם רואים פה את הקרב, אני אשמח ששמעון דורון, בנו של יוסף דדוש, שבאמת אני חושב שהוא גם אדם אמיץ בזה שהוא כתב את היומן, אבל הוא אמיץ גם במסיבות רבות נוספות. כל מה ששמעון יספר לכם, לכאורה הוא לא היה צריך להיות בכלל בג'אדו, הוא היה יכול להינצל בכלל מהגורה של ג'אדו, אבל הוא העדיף להיות שם עם אחיו היהודים. שמעון, בבקשה. טוב, שמי שמעון דורון, דדוש, שיניתי את שם המשפחה בעקבות דרישת משרד החוץ. כמי שיצא לשליחות מטעם המדינה, הייתי חייב לעברת את שם המשפחה, ולכן שיניתי לדורון, ומאז יש כך. אני אבקש, לפני שאני אציג לכם את היומן, כי הבאתי אותו יחד איתי, לספר לכם את הסיטואציה שבה מצאתי את היומן. וכדי לא להתרגש, כתבתי את זה ואני אקריא את זה מן הכתוב. היה זה ערב גשום, הגעתי לבקר את אמי בשעות אחר הצהריים, ולאחר מספר שיחות חולין, שאלתי, אמא, תרשי לי להסתכל בארון של אבא? אבא, יוסף דדוש, נפטר 15 שנה קודם לכן. ואמא מעולם לא הרשתה לנו לגעת בארונו המסתורי של אבא. אנחנו שישה אחים, ומעולם אמא לא נתנה לנו להתקרב לארון הזה. זה היה ארון הקודש המסתורי של אבא. אותו ערב גשום, משהו באווירה, אפשר לאמא לומר את הכן שכל כך רציתי לשמוע. בהתחלה חשבתי שלא הבנתי נכון, ושאלתי, אמא, אני יכול להסתכל בארון של אבא? כן, כן, יבוי, היא אמרה. הגיע הזמן שתכירו את אבא שלא הכרתם. היא הוסיפה. ניגשתי לארון שמידותיו לא גדולות בחרדת קודש. לא ידעתי מה אני הולך למצוא שם. כשפתחתי, התגלו לעיניי תיקיות וקלסרים.
בתחילה לא הבחנתי ולא הבנתי על מה המאומה, למה לא יכולנו לגשת לארון הזה. אך כשהתחלתי לנבור במסמכים, גיליתי אוצר אחר אוצר על פעילותו של אבא, יוסף דרדוש, כמנהיג ציוני, כמי שפעל להטרים והיה נציג קק"ל בבנגזי, נציגם של עמותות וכוללים בארץ ישראל, וניהל עסקים, עסקי יבוא רבים, ליבוא מצרכים מפלסטינה, מחברות בבעלות יהודית. השעות נקפו ואני המשכתי לנבור בתיקיות במסמכים, ונסה להבין עוד חלק בדמותו של אבי שלא הכרתי. התקשרתי הביתה ודעתי שלא אוכל להגיע הביתה, כי אני שקוע בתוך המסמכים וההתרגשויות ממה שנגלה לעיניי. ואז לאחר כשש שעות של נבירה, בין כל המסמכים והתיקיות הסתתרה מחברת דהויה, מחברת שהייתה כתובה באיטלקית. כתיבה מסודרת, החלק מהדפים הראשונים והאחרונים היה דאוי עד שכמעט לא ניתן היה לזהות מה כתוב. התאמצתי והשתמשתי בזכוכית מגדלת כדי לקרוא מה כתוב בכריכה. משום מה הייתה לי תחושה שהמחברת הזאת מאוד חשובה. והצלחתי לפענח. דיאריו, ממוריה, קונצ'רטמנטו, ג'אדו. הצלחתי להבין שמדובר ביומן זיכרונות על ג'אדו, אך לא הבנתי מהי המילה קונצ'רטמנטו. אמרתי בלבי שישאל את אמי בעוד כשעתיים כשהיא תתעורר. המשכתי לנבור במסמכים והשעות עברו ללא תחושת זמן. אמא התעוררה ומיד רצתי אליה עם היומן. לשאלתי, מה זאת המילה קונצ'רטמנטו? קונצ'רטמנטו? מחנה ריכוז ישיבה. למה אתה שואל? כי מצאתי יומן של אבא שכתוב עליו דיאריו, ממוריה, קונצ'רטמנטו, ג'אדו. עניתי בהתרגשות. גם אמא לא הכיר את היומן והתחילה לקרוא בו בקטעים שניתן היה לקרוא, ומיד התחילה לבכות בכי תמרורים. היומן החזיר אותה עשרות שנים לאחור, את היותה במחנה הריכוז ג'אדו, שם איבדה את ביתה הבכורה עדה. לאחר שנים החלטתי לנסות ולתרגם את היומן ולהוציאו לאור. היום, לאחר תרגום ופענוח, הוא משולב בספר הפעילותו ומנהיגותו של יוסף דרדוש, הנמצא בתהליכי כתיבה על ידי שלמה אברמוביץ' שדיבר קודם לפניי. אז זה היומן, ואני מודה לפרופסור סעדון שמאפשר לנו מעט לעט לחשוף את קורותיה של יהדות לוב בשואה. בסיום התרגום והעבודה על הספר, הוא יוצב במוזיאון יהודי לוב באור יהודה. כי יד ושם הוא יהיה עוד אחד מתוך הרבה יומנים, ובמוזיאון יהדות לוב הוא יהיה היומן היחיד כדי שכולם יגיעו לשם. יש בידינו את המסמך שמעיד על הפקודה שבה למעשה הגרמנים רצו לפתור את הבעיה היהודית בלוב. הם מדברים על זה שהם רוצים להתחיל בבנגזי, כי בבנגזי יש מעט יהודים והם לא משולבים בכלכלה כמו שמשולבים בטריפולי, ולאחר מכן ימשיך עם יהודי טריפולי, בעוד שבתהליך הזה שהם לוקחים ומעבירים את יהודי קרינאיקה בנגזי למחנה ריכוז ג'אדו, הם יבנו את פסי הרכבת באמצעות מחנות העבודה בסידי עזר ובבוקבוק, ויכשירו את השטח להעברת היהודים לאירופה. אבא נתן עדות לתנועת ביחד. במסגרת העדות שלו ניתן לראות
ניתן לראות שאבא היה איש מסורתי, ולמרות התנאים ששררו שם באותה עת, בתקופת המלחמה, אבא היה מנהל חשבונות של מספר חברות שעסקו במסחר ימי שם, ועבד בנמל, ועבד עם המטוסים, ואמר שניתנה לו אפשרות להתפלל גם בתנאים האלה של ההפצצות, הוא הצליח לשים כיפה על הראש ולהתפלל. באותה תקופה התחיל להתארגן כל נושא המשלוח של יהודים לז'אדו. אבא היה פעיל חברתי באותה תקופה, וברגע שהוא הבין שיהודי לוב עוברים לז'אדו, הוא החליט, למרות שהייתה לו אפשרות כמי שעבד במעין מקצוע נדרש, הוא החליט שלאן שהולכים כל היהודים של בנגזי, הוא ילך, גם הוא ראה את עצמו חלק מהקהילה, ולמרות שניתנה לו אפשרות לא ללכת לז'אדו, הוא החליט שגורלו יהיה יחד עם גורל כל היהודים. אבא מספר בעדות על השכול שהם שכלו שם את ביתם עדה. הוא מספר שם, השכול לא פסח גם אליי, ניסיתי לאשתי ברוריה במנגזי בסוף נובמבר 1941, וב-1942 נולדה ביתנו. כעבור חודש וחצי הצטננה, רופא המחנה אותו קראנו לטפל בה, נעץ בה את המחט והזריק לה את הזריקה אשר המיתה אותה. לקחתי את ילדתי הקטנה בידיי, בבית הקברות לא הסכימו אנשים לקבור אותה, כי היו כבר עייפים ותשושים מקבורות כל רבים. קריתי קבר קטן ושם תממתי את גופת ילדתי הנטה. כאן אנחנו רואים את תעודת השחרור ממחנה הריכוז ז'אדו. אין הרבה מסמכים ששרדו משם, אבל אחד מהם נמצא. אבא כפעיל חברתי, אני לא אכנס לכל מה שקרה במחנה, כי הכל מופיע בספר. חזרו לבנגזי והתחילו להתארגן, הוא היה חלק מהגופים שהקימו את הקהילה חזרה מבחינה ארגונית, מבחינה חברתית, ויצר למעשה שלושה מסלולים שבהם הוא היה פעיל, צד חברתי, צד כלכלי וצד לאומי. בשלושת הקווים האלה, שלושת הנתיבים האלה, היה לא חשוב לעבוד מול ארץ ישראל. אנחנו יכולים לראות כאן שבצד החברתי הוא פעל מול כוללים שפעלו בארץ, כמו הכוללים של רבי שמעון בר יוחאי, העדה הספרדית בטבריה, אמינו אותו כגובה כספים שלהם. בצד הכלכלי הוא הקים חברת יבוא, מאחר והוא דיבר שפות, הוא הקים חברה ליבוא מצרכים מפלסטינה, ופתח חנות שרובה כללה מוצרי סדקית מארץ ישראל. שמן שיער, בלנטין, נפרונות, גומיות וכדומה, ככה שגם היה קשר כלכלי עם ארץ ישראל. מהקשר הכלכלי אנחנו נעבור לקשר הלאומי. אבא הקים שם ארגון שנקרא ארגון גאולה, ובמסגרת הארגון הם פעלו בשני מסלולים עיקריים להעלאת יהודים לארץ ישראל. מסלול אחד לגלי ומסלול אחד בלתי לגלי. במסלול הלגלי הם ביקשו לקבל סרטיפיקטים כדי לעלות יהודים לארץ ישראל, ובהמשך תראו תשובה שהם קיבלו.
אין ברשותנו כל רישיונות לעלייה מזה שנה, אבל לאחר מכן, בהתקדמות בהמשך, אתם תראו שהם אומרים לו, כרגע לא מספקים סרטיפיקטים ליהודים ממדינות שאינם מדינות מלחמה, אבל לעומת זאת אנחנו נשמח אם אתה בדרך, תפתח לנו איזו סוכנות של קק"ל, כדי שתוכל לגייס כספים לארץ ישראל. במסלול הבלתי לגלי, אבא יצר קשרים עם הקצינים הבריטים שהגיעו לבנגזי, הוא הצליח לקבל דרכונים או מעין תעודות חוגר ללא שם, הוא הצמיד שם תמונות בשם של יהודים והעלה אותם לארץ ישראל, ונשים שרצו לעלות השיאו אותם נישואים פיקטיביים ובארץ התירו את נישואיהם. כמו שהראיתי לכם, אלה המסמכים. אלה ההתקדמויות עם קק"ל, גם לגבי הסרטיפיקטים וגם לגבי... גם לגבי הקשר עם ארץ ישראל והתרומה, תארו לכם יהודי לוב שחזרו מהמלחמה והיו צריכים לשקם את עצמם, תורמים כסף לקרן קיימת לישראל כדי לרכוש בולים של סוקולוב, ביאלי, קוסישקין, אנשים מהדמויות ציוניות שהיו כל כך מחוברות בנימי נפשם לציונות של יהודי לוב, ולמרות שלא היה להם הרבה כסף, הם החליטו בכל זאת לתרום. הייתה קופה של קרן קיימת, וכל משפחה למעשה תרמה כל יום שישי כסף מכספה לטובת קרן קיימת ובניית המדינה. ב-1948 הם מתחילים להתארגן ליציאה, בסוף 48 הם עולים דרך איטליה לישראל, נשארים 3 חודשים במחנה מעבר ברומא, ובמרץ 49 עולים לארץ ישראל. אבא כבר מתחיל בשנת 1950 לארגן את התאחדות עולי לוב, כי הוא מבין שרק כקבוצה ורק כוח ניתן יהיה להשיג הישגים לקהילה ולעזור להם להשתקם. מקים את בית כנסת יד הקדושים בבת ים וכותב מכתב לבן גוריון, ובן גוריון משיב לו שבכבוד ובהערכה הוא מודה לו שהם מגיעים לארץ ישראל ומתארים עוד מספר משפטים על השילומים. כשנה לאחר חתימת הסכם השילומים הציע אבא, שהיה מזכ"ל להתאחדות יוצאי לוב, לפנות לממשלת איטליה בתביעה לשילומים, כמו ששילמו ליהודי אירופה. ממשלת איטליה טוענת שסבל היהודים בלוב נובע מאורעות הנאצים, לכן זה לא חל עליהם, ואם הם רוצים שיפנו לגרמניה. פנו לגרמנים והגרמנים אישרו מיידית פיצויים ושילומים ליהודי ג'אנדו ואחרים. מיידית. שילמו להם? שילמו עד היום. הם רצו להעיד במשפט אייכמן. משלחת בראשות יוסף דדוש פנתה לקונגרס היהודי לנחום גולדמן, ויש את האמירה המפורסמת שהוא אמר להם, אין לכם קשר לנושא ואל תתפסו טרמפ על נושא השואה. יהודי לוב, מאחר והיו מאורגנים, החליטו לא לוותר, פנו לקנצלר גרמניה אדנאואר,
והוא אמר שניתן לסדר אותם בהסדר השילומים, נתן להם חודש וחצי להתארגן באמצעות ארגון שנקרא אורו, והתחילו לארגן את הקהילה. יהודי לוב שהגיעו לברגן בלזן, שהגיעו לדכאו ולאינסבורג ולז'אדו, קיבלו כבר בשנות ה-60 את הפיצויים, ויהודי לוב, כל יהודי לוב הוכרו ב-2010 בעקבות פעילות של מאיר כחלון, השר כחלון ויצחק כהן, סגן שר האוצר, הוכרו כיהודי לוב, ומ-2010 כל יהודי לוב מוכרים כניצולי שואה. במהלך משפט אייכמן, אבא פנה למדור לחקירת פשעי הנאצים וביקש לחקור את השואה של יהודי לוב, ופנה גם לגדעון האוזנר, וביקש להופיע כעד במשפט אייכמן, אבל לא נהנה, והאוזנר לאחר מכן טען שהפנייה הגיעה באיחור. ב-66 היה איזה אירוע לא נעים, בעקבות הפעילות שלהם בנושא הפיצויים, פשטו להם על המשרדים והחליטו שהם פועלים בניגוד לחוק, החרימו את כל החומרים, ורק אחרי פנייה של יושב ראש הארגון, אביגדור רוקח, למשרד המשפטים, שחררו אותם מכל השמות שהיו שם. תודה רבה על ההקשבה. תודה רבה לשלומו ותודה רבה לשמעון, שזה בהחלט חושף לנו פה מידע חדש, שזה חלק מהדברים שמאוד רצינו לעשות בכנס הזה, בפעילות שלנו בשער במרכז. יש לנו עוד רבע שעה בדיוק לשאלות, והציבור מוזמן, המרצים יושבים פה, נאסוף את השאלות ואחרי זה נתכנן לענות אחד אחרי השני. אז בבקשה למי שרוצה לשאול שאלות. כן, בבקשה. לגיא ברכה, אני הצעתי במשפט של הפרגוד נגד המדינה הרבה מסמכים של מימון איטלקי למופתי, לממשלת גיילני, מסמכים של מימון איטלקי